אמר בתורה בספר דברים, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם להיראה את השם אלוקיך. לכאורה, דברים שהם כביכול פשוטים, אבל הכי קשים. מה זה כי אם להיראה וכיראת שמיים הוא דבר קטן? זה דבר הכי גדול שיש, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. יראתו של האדם, אם וכאשר חוכמתו קודמת ליראתו, אין חוכמתו מתקיימת. מתי חוכמה שהאדם אומר את המשנה מעבוד יתקיים? רק כשהיראה שלו תהיה קודמת. יראה זה דבר שהוא כל כך קרוב לקדוש ברוך הוא, שאנחנו צריכים לדעת ולהבין שכביכול אוצר של יראת שמיים זה מה שנמצא. והיה רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, ככה כתוב רבי חנינה בשם רבי שמעון בר יוחאי, מביא שם שאומר, אין לו לקדוש ברוך הוא בבית גנזיו, אלא אוצר של יראת שמיים. אז איך אתה אומר לי, שמה השם כבר שואלים לך, אם להיראה את השם, דבר שהוא פשוט. אז נסים להסביר שם לפי נושא שכביכול מדובר על משה רבנו הקדוש, שוודאי שהיה קדוש בענק שבענקים, אז מן הסתם שיראת שמיים. אבל בואו נסתכל על כל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד ואחד מאיתנו. הרי לכאורה, כשאני אומר, יראתו קודמת לחוכמתו, אז היראה מתקיימת, אנחנו מדברים על תלמידי חכמים. האדם חכם בתורה, אדם חכם במעשיו, אדם חכם במידותיו. ואם וכאשר המידה הזאת שנקראת יראת שמיים, שאומר רבנו בכי, ומפקודי אומר, רבנו בכי, תדעו לכם כלל שעבודת האלוהים, בדרגה שלנו היום, בהבנה מה זה יראת שמיים, זה דרגה שאתה צריך להגיע ולחשוף אליה כל כך הרבה. אז איך אתה אומר את זה בפשטות כזאת? אלא התירוץ ככה, על פי הזוהר הקדוש מביא, שבכל דור ודור לכאורה יש אחד שהוא בחינת משה רבנו. שמה זה מצלום? כי הגמרא בשבת, אני מטועה, דף קופה לשם הדבר אומרת שרבה קרא את רב ספרה משה. קרא אותו כל כך חזק, היה כל כך קדוש, שכינה אותו כמו משה. אז אנחנו רוצים להבין וללמוד בעצם את עיקר העיקרים של להבין מה זה יראת שמיים. איזה מידה שאתה אומר לי, כי אם לי רע, מה השם כבר חפץ שמחה? אם יראת השם, זה כמו שדוד המלך אומר, בקשה אחת יש לי, מה ישיבת בבית השם כל ימי חיי? נו, זה בקשה? לשבת בבית השם כל ימי חיי ולחזות, זה ודאי שלא, זה לא בקשה פשוטה, זה את הכל בעצם. היצר הרע צריך לעבוד את התחבולות. הרי ודאי שאם אני אגיד לאדם עכשיו, תסיים את ספר תהילים, איפה הרב, 3 שעות עכשיו, זה קשה, מה זה קשה? אבל אם יהיה אחד של מקרה שהוא קשה, ודאי שיסיים את הדברים, אז איך עושים? תחבולות. אני רוצה עכשיו לקרוא 10 פרקים. יצר אומר, יאללה, 10 פרקים, תעזבו אותו, תשחררו אותו, אל תמצאו. ואז 10 נהפך ל-11, ול-12, ול-13, ול-14, אתה מקצב לך כל פעם קטעים. כי מה זה בעצם עושה? היראת שמיים של אדם, היא נמצאת אצלו. אז באמת שהכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, כי יראת שמיים שלנו נמצאת. הגאון מווילנה כך אומר, לכאורה, מה זה אין לו לקדוש ברוך הוא בבית גנזיו ולאוצר של יראת שמיים? צריך לדעת ולהבין את זה. הרי שואלים חז"ל לגבי זה. ויראת שמיים, אין דבר אחר, אבל ודאי שיש תורה קדושה, יש מלא דברים אחרים. אז באמת אפשר להסביר את זה, על, לכאורה, על התורה הקדושה שיש בה, היא מגנה ומצלה, זה לא ודאי. יראת שמיים, אומר רבנו בכי, מתי האדם זוכה ליראה, ומתי שהוא עסוק בתורה הקדושה. כי הוא יודע מה המידות שלו. הכל בידי שמיים, אני אומר מפורש, מה זה בידי שמיים, מה יש ביד שמיים? תתקעת דורות, הקדוש ברוך שמר את התורה הקדושה. אמר להם, יצר רע הבאתי לעולם, בראתי יצר רע, ובראתי לו תורת הבלים. זאת אומרת, נתתי לכם כנגד היצר התורה. אז אם אני ארצה לומר שהכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, אומר לך הקדוש ברוך הוא ודאי שהכל בידי שמיים. אז אם הכל בידי שמיים, אז מה אתה רוצה ממני, ריבונו של עולם? מחוץ מיראת שמיים. למה? כי היית צריך לנהוג בדרך הזאת. כי אם אני אומר לך עכשיו שיצר רע, בראתי אותו בעולם הזה. אבל בראתי כנגדו תורת הבלים. אז אתה צריך לדעת שברגע שלומד תורה, היא הייתה שמורת התקיעת דורות לפני. אז אם אני לומד תורה, אז ודאי ששמור לי הדבר. ככה הוא מביא הגאון מווילנה. הגאון מווילנה מביא מסכת ברכות שאמרו שהכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. מה יוצא מכאן שבעצם? שכל דבר שבעולם אין חשיבות מיוחדת אצל הבורא, אלא בדווקא בנושא הזה של מה? של יראת שמיים. שאם יראת שמיים יש לה חשיבות בעשייה של האדם, אז מן הסתם שהוא יגיע לחוכמה. למה? אמרנו חוכמה זה תורה הקדושה. נחלק את זה ככה. הרי המלאך שנאבק עם עשיו, המלאך הזה נאבק עם, סליחה, המלאך של עשיו נאבק עם יעקב. למה דווקא עם יעקב? שואלים חז"ל, אנחנו נדבר עליו בהמשך הדבר הזה יותר, אבל שואלים חז"ל, למה דווקא יעקב? למה לא אברהם? למה לא יצחק? למה חכה ליעקב? כי אברהם זה חסד, יצחק זה גבורה, ויעקב זה זה. אברהם זה עמוד החסד, יצחק זה עמוד העבודה, ויעקב זה עמוד התורה הקדושה. אמת ייתן ליעקב. למה דווקא בחר ללמד בתורה? פשוט. כי אדם שיש לו רק תורה ואין לו עבודת המידות, אין לו יראת שמיים, אז התורה שלו חלשה. כי בתורה יש כוח גדול מאוד, שהיא מגנה ומצלה.
כדי שנוכל להכיל את התורה, אנחנו חייבים שיראת יראת שמיים. לכן כל שחוכמתו מתקיים, חוכמתו קודמת ליראתו, אין חוכמתו מתקיימת. למה? כי מה זה חוכמתו? אני מתגאה, אני גאוותן עכשיו, אני יודע שאני חכם, אני מצליח, אני עשייה, אז אני יכול להגיד, כן, איזה יראת שמיים יש באדם הזה? איפה יראת שמיים? יראת שמיים הרי זה ענווה. למד ממשה רבנו, היה עיניו בכל אדם. על זה תורה זוהר הקדוש דיבר, על משה רבנו. וכל זמן שיש בחינת משה רבנו בעולם הזה, מה זה בחינת משה רבנו? משה רבנו כתוב בנושא של חי, מתי הוא חי, איפה חי, בכל ליבו שכל אדם נמצא. משה רבנו נמצא בחלק אלוקות למעל, בתורה הקדושה שכלולה בתוך האדם עצמו, שכל אחד בחינת משה. כל אחד הוא בחינת משה מהפירוש, שאם אני מבין שהענווה עצמה היא באה שורש לקיים את התורה הקדושה, אז יראת שמיים מצד נושא של ענווה. מה זה יראת שמיים? אני יראה השם, אני צריך לשמור את כל המידות, כל המצוות, כל זה. ויראת שמיים נושא של, אני לא עכשיו דבר שהוא שונה חס ושלום, נושא של ללכת לטומאות או דברים כאלה. זה מידת יראת שמיים. לכן, כשאני אומר מה השם מבקש ממך, מה כבר מבקש? ליראת שמיים, יראת שמיים? אז ברור שאני אעשה את הכל, למה? כי אני יודע שברגע שהקדוש ברוך הוא מטיב עם הבריאות, אני יודע שהקדוש ברוך הוא זן ופרס את הכל, אני יודע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה, אני יודע שהקדוש ברוך הוא ברא אותי, הרי הוא ברא אותי בראשית ברא גופת השמת הארץ, לפני את הכל, ואז מה עושה? פה נברא את מית האדם, אז אני יודע שהשם ברא אותי, אם השם ברא אותי, אז מן הסתם שהוא ברא את הדבר הטוב ביותר בעבורי, ואם הוא ברא את הדבר הטוב ביותר בעבורי, אז הוא רוצה דבר אחד תחזיר לי, תחזיר לי, בית גנדי חסר לי יראת שמיים, כי אני יודע את כל המהלך, הכל בידי שמיים. אדם יכול ללכת עכשיו דרך ישרה ולהגיע לאיפה צריך להגיע, ולעשות עיקוף, בסופו של דבר יגיע גם לאותו מקום. אז העיקוף רק יאריך לו את הדרך. אז אדם יכול להרוויח את זה בגלגול הזה ולסיים את התיקון שלו כבר, או לחזור בכמה וכמה גלגולים. זה יראת שמיים. אם יש בך יראת שמיים, אתה יכול לסיים את הגלגול שלך כבר היום, ולתקן את התיקון שצריך לתקן בעולם הזה. ואם אין בך יראת שמיים, אז כל זה יש בך חוכמה, אפילו אחי, לא תתקיים בך יראת שמיים. לכן יראת שמיים זה דבר שהוא מעלה שהוא נפלא. המעלה אומר אור החיים הקדוש, שאדם ירא שמיים, אז תורה על הפרצוף שלו, על הפנים שלו. אז מן הסתם שראיתי על פניו ולמד תורה ממנו. מה זה איך תורה ממנו? יראת שמיים שהייתה בו. הוא לא צריך לדבר, הוא לא צריך להגיד כלום. אתה רואה יראת שמיים, אתה רואה אדם ירא השם. מה זה ירא השם? אני יודע שאני מפחד מהשם, כי אני לא מצד פחד של רועד ולא עושה כלום. ירא השם זה אני יודע, מכבד את הקדוש ברוך הוא כל כך, ואני שומע על עצמי, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא ותרן. ודאי מנהג ככה יראת שמיים. אז תדעו לכם דבר אחד, תגיעו לגדולה גדולה ביותר. למה? כי אם אנחנו נבין מה יראת שמיים, אנחנו יודע מה טיפה מן התורה הזאת. ולהתחיל להיכנס לתוך התורה לאט לאט, ולהבין מה זה תורה, מה זה ברוך השם כתובים, מה זה נביאים, מה זה כתובים, כל מה שנמצאים. בנושא של כל התנך עצמו, אם אדם יש ביראת שמיים, החוכמה שלו מתחילה להתקיים. בעזרת השם ישועתו, נזכה שבעזרת השם בחנוכה הזה, שמתקרב לנו לטובה בעזרת השם, אנחנו נעיר את הנושא של הנרות, נעיר את הפנים שבאנו, וידי הבית בנושא של השמן, בהדלקה, בשלהבת עצמה, אנחנו נבין מהי חוכמה, או מהי יראת שמיים, שחורה את השמן שהוא זך וטהור, כשם שמקין את השמן, את השי, את הזית, וכי עושים אותו קטית קטית יותר, שמן זך יותר טהור, יותר טוב, ככה אנחנו נדע ונבין שככל שנעבוד על המידות שלנו יותר ונקי את המידות שלנו ככה, נמאח אותם לגמרי, אין תאבות, אין שום דבר, אנחנו נבין שיראת שמיים גבוהה, אנחנו נצא כמו השמן זית. ברוכים תהיו.